התחממו. יאללה נשמה, עד שזה מתחמם אני כבר יכולה להתקלח. אופה. מוש מוש. אין חלב. לא! למה? נו! באמת! טוב, צריך לעשות קניות. אין כלום במקרר. חוץ ממלא רצבים. אני לא סתם אומרת. זה יהיה מוזר אם אני אשים בפנים חלב מרוכז ממותק. האמת שבדרך כלל אנחנו שמים את זה על הפנקקים וזה ממש טעים. זה סוג של חלב. בוא ננסה, למה לא? זה לא נראה לי נועד בשביל זה. אופה, זה משנה צבע. יואו, זה נראה עכשיו כמו קפה. אוח, יש איזה ריח של זה. לא רע. האמת זה די טעים. ממליצה. אני מתה על בטטה. כאילו באמת, אם יכולתי להתחתן עם בטטה, הייתי עושה את זה. וואי, נראה לי שבטטה זה הירק הכי אהוב עליי. אני אוהבת להרבב קטשופ ומיונז ביחד ולאכול את זה. טיפה הוספתי מלח, כי זה מתוק. אתגר 24 שעות אוכלת רק בטטה. אבל זה לא רצוי. או פטריות. אחד מהשניים. מה הירק שאתם הכי אוהבים? וואו. גן עדן בפה. מי שאוכל בטטה הבין את החיים. טוב די, אני אפסיק. מעניין כמה פעמים אמרתי את המילה בטטה כל הוולוג הזה. יו. יש לי מלא כלים לשטוף. איך אני שונאת. מה, אני אשטוף את זה עכשיו? כן, אני אשטוף את זה עכשיו. וואי, תמיד שאני שוטפת כלים, הידיים שלי מה זה מתייבשות ומסריחות מהכלים המסריחים, אז אני אוהבת למרוח קרם ידיים. ככה גם זה יותר לחוטי וגם יש ריח טוב. זה הלוק שלי להיום, נעלי בית של חד קרן והסט הקבוע שאני תמיד איתו של מלאיה, שזה המותג של טל כהן. אני אשים לכם קישור. אני יודעת מה אתם חושבים, אני חורשת עליו הרבה. בוא נגיד שאני מחבסת אותו כל כך הרבה מרוב שאני אוהבת את הסט הזה. אני מאלה שאם אני קונה בגד אני חורשת לו על החיים, ואחרי שכאילו נמאס לי ממנו אני תורמת אותו, אבל סביר להניח שהוא עבר אצלי המון כביסות ושימושים. כאילו אני לא אוהבת כשקונים בגד ומשתמשים בו רק פעם אחת, כאילו בשביל מה? כאילו אני לא אשפוט אתכם, כל אחד שיעשה מה שבא לו, אבל לא יודעת, כאילו אם כבר לקנות, אז כאילו, אתם מבינים, אז להשתמש עד הסוף. עד שיהיה קרע בכל חור ו... כן, הבנתם. מה, קרע בכל חור? קיצר, הבנתם. עד שיהיה קרע בכל מקום, לא בכל חור. כן, ייי. קמתי היום בחוסר מצב רוח. כאילו, חזרתי מהחופשה והיה לי ממש כיף. אם ראיתם את הוולוגמס הקודם, אז אתם בטח יודעים איפה הייתי ומה עשיתי. אתם יודעים, סוף סוף יצאתי מהבית וראיתי אנשים ולא הייתי לבד כל הזמן.
ופתאום לחזור לבית זה כזה סוג של שוק קטן כזה, כי אני חוזרת ללבד, אני חוזרת לאותו מקום שאני רגילה אליו, ומאוד כיף לי בבית, ואני כן אוהבת להיות לבד, אבל מצד שני כזה, אני מרגישה שכבר אין לי מה להראות לכם, כאילו, אני מרגישה שהחיים שלי די רגילים ולפעמים משעממים, כמו נגיד היום, לא היה לי מה להראות לכם, כאילו ממש השתעממתי, החיים שלי הם לפעמים מעניינים ולפעמים משעממים, וכמו כל בן אדם, לכולנו יש רגעים טובים ורעים, וכן, חשוב לי להיות הכי כנה איתכם והכי אמיתית איתכם, אז כן, אז גם לי יש את הרגעים האלה שאני לא כזה happy happy joy joy, וכזה כל הזמן, oh my god, yo, yeah, וזה. ועלה לי רעיון לראש, למה לא כאילו להראות גם את הרגע הזה, כאילו את היום שאני פשוט ליטרלי עושה דברים משעממים ובנאליים ברמות שכל בן אדם עושה, כאילו גם בבלוגים האחרים אני עושה דברים שכולם עושים, אבל זה כאילו הכי רגיל שיש בקטע ש... אני לא חושבת שזה באמת יעניין אתכם, ואם הגעתם עד לכאן, אז זה מגניב. תגיבו את. פשוט קמתי בבוקר וכאילו לא היה לי כוח לצלם, לא היה לי כוח לכלום. ויש את הוולוגמס, אז כאילו כל יום וולוג. ואמרתי, כל הקטע שאני אראה לכם את עצמי בכל רגע, גם כשאני... ככה, וגם כשאני ככה. אז כן, אני עכשיו רושמת רעיונות לסרטונים, לערוץ הראשי שלי, שאני לא הפעלתי אותו מלא זמן, שוב פעם, כמה טיפוסי לי. כמו שאתם רואים, לא היה לי כוח להתאפר, רציתי פשוט להישאר בפיג'אמוש. זה לא שאני עצובה, כאילו אני לא רוצה שזה ישתמע כאילו אני בבאסה או משהו כזה, כי לא. פשוט אני עייפה, אני כאילו, אין לי כוח כזה, בא לי פשוט לנוח, ואני מרגישה שאני חייבת להשלים שעות שינה. קיצר, אני ארשום, יאללה, חפרתי במוח, סורי. אז כמו ששמתם לב, הוולוג הזה נראה שונה מבדרך כלל. חשבתי שזה יכול ממש להתאים אם אני אעשה וולוג בסטייל העריכה של אמה צ'מברליין. למי שלא מכיר אותה, היא יוטיוברית מדהימה, באמת בין הכי אהובות עליי ביוטיוב העולמי. היא בין החזקות שם ויש לה מסרים באמת מדהימים. אני... כל כך מתחברת אליה כבן אדם וכיוצרת תוכן, היא פשוט אותנטית ברמות, היא כנה ברמות, היא כאילו ההשראה שלי ושל עוד מלא אנשים. באמת החלום שלי זה להגיע לרמה שלה מבחינת הכל, מבחינת הצלחה, מבחינת פתיחות מול המצלמה, מבחינת איך שהקהל ממש נאמן אליה וממש כאילו... אוהב אותה ומתחבר אליה, ואני יודעת שאתם גם ככה איתי, אבל כאילו אני ממש רוצה שתרגישו שאתם כאילו אחים שלי. אתם מבינים למה אני מתכוונת? כאילו אני לא יודעת, יכול להיות שאני מפספסת משהו ואתם כן מרגישים ככה, אבל כאילו ממש בא לי שתרגישו שאני מדברת איתכם בגובה העיניים כמו שאני מרגישה שהיא ממש מדברת אליי בכל ולוג שלה, בכל סרטון. אני מרגישה שזה רק אני והיא, והיא כאילו ממש מדברת ללב שלי. אז היא עורכת את הוולוגים שלה בצורה מאוד אותנטית. אין יותר מדי קאטים. יש מוזיקה מרגיעה כזאת בין כל מיני קטעים שהיא עושה קולאז' כזה של דברים מסביב, כמו שעשיתי לכם בוולוג הזה. אין מוזיקה ברקע בזמן שהיא מדברת, והכל פשוט מאוד צנוע, כאילו מאוד כזה רגוע ואמיתי, וכאילו כמו החיים של כולנו. אני חושבת גם שזה עניין של אופי.
היא פחות מראה את עצמה ברגעים כזה של הא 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 הא. כאילו, אני והיא מאוד שונות, אני סופר אנרגטית, והיא גם אנרגטית, פשוט בדרך שלה. ואני אוהבת לראות כזה איך אנשים מאוד שונים ממני, כי כולנו שונים אחד מהשני. פעם היה לה עריכה מטורפת כזאת, כל הזמן קאטים, כל הזמן קירוב לפנים, הרחקה, אימוג'י, זה עניינים, כאילו מוזיקה מצחיקה, היא הייתה גם נורא מצחיקה. וזה לא אומר שהיא השתנתה, היא עדיין מאוד מצחיקה. זה פשוט שהכל עניין של עריכה. והיום העריכה שלה היא לדעתי הכי קרובה למציאות. ובאיזשהו מקום אני אומרת לעצמי, וואו, כאילו, העריכה שלה כל כך אותנטית, בקטע שאני מרגישה כאילו העריכה שלי היא קצת משדרת משהו שהוא מן הסתם פחות אותנטי, כי אני כן מראה לכם את החיים שלי, אבל אני לא מראה לכם כאילו את הרגעים של שאני אומרת ונושמת, או אתם מבינים, כאילו אני עושה לכם מלא קאטים, מלא, כל ולוג שלי, אם אתם רואים את התוכנת עריכה, קאט, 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 ככה. אצלה בקושי יש קאטים. האמת שאני ואלרום קבוע מדברים עליה, אנחנו שרופים עליה, אלרום זה שגרם לי לאהוב אותה עוד יותר, אנחנו כל הזמן צוחקים על זה שהיא אשתו. וכן, וגם אנחנו ממש אוהבים את הפודקאסט שלה, בספוטיפיי אנחנו מקשיבים לו קבוע. חלום שלי שגם הפודקאסט שלי יהיה ככה, אבל אני צריכה קודם לעלות עוד פרקים. היא מעלה מלא, אני כאילו בקושי העליתי. כאילו היא אומרת דברים שאנשים חושבים ולא מעזים להגיד בקול. והרבה פעמים אני אומרת, וואו, מאיפה האומץ? כאילו, בא לי גם להגיד את זה. אבל אני כאילו תמיד מפחדת מכל כך הרבה דברים. אני כאילו מפחדת להגיד יותר מדי, שאנשים יחסו עליי, להגיד את האמת ואז כאילו יהיה דרמה, כי אין לי כוח לדרמות. לא, לא, זה מורכב. אבל אני מאמינה שלאט לאט אני כאילו מצליחה לספר את האמת שלי מבלי שכאילו יתקפו אותי. תשימו לב שאני מצלמת עם המצלמה הזאת, שזאת המצלמה הראשונה שאי פעם צילמתי איתה בערוץ יוטיוב שלי. המצלמה הזאת התחילה את כל הסרטונים שלי, את כל היוטיוב ובערוץ הראשי. ואני חייבת לה המון המון תודה. ככה זה נראה. אופלח, זה מה שאני רואה במסך הקטן. ולמה אני משתמשת במצלמה הזאת? האמת שממש רציתי לצלם עם זה ולוג. אמא צ'מברליין מצלמת עם מצלמה כזאת. אני לא יודעת אם יש לנו את אותו דגם, אני חושבת יש לה גם סוני. אמרתי, יואו, יש לי מצלמה בדיוק כמו שלה. אז אני יכולה ממש לחכות את העריכת ולוג שלה ואת הצילום ולוג שלה. שמחשיך כזה מוקדם, חושר עושה אותי עצובה כזה. אחת הסיבות שאני אוהבת קיץ זה כי אני אוהבת שחם. זה גם כי אני אוהבת כאילו את האור. אני בן אדם של בוקר ואור עושה לי שמחה. חושך גורם לי גם להיות יותר רעפה וגם להיות יותר עצובה משום מה. במיוחד גשם, זה מעלה לי כזה, מצד אחד אני אוהבת גשם כזה, יואו, כן, איזה כיף, אני בתוך הבית ובחוץ יורד גשם, זאת ההרגשה הכי כיפית. מצד שני, אני מעדיפה קיץ, כי האור הזה פשוט מכניס לי אור לנשמה, שזה נשמע פלצני ברמות, אבל זה נכון. השעה עכשיו, איזה חתול חמוד. 5:33. העליתי גם פוסט לאינסטגרם שלי, מוזמנים לעקוב למי שרוצה. האמת שרשמתי שם משהו מאוד עמוק, ממש הפכתי את הלב שלי, זה ממש כאן. בא לי מתישהו גם לדבר על זה בוולוג ולא רק בכתב באינסטגרם. זה נושא שהוא מאוד חשוב לי, ובכללי לדעתי חשוב. וואו, כל היום הזה פשוט התחפשנתי. סרטון שהיה בפתיח הקודם של ולוגמס זה טאג 10 דברים, דבר אחד, 10 דברים שמסמכים אותי, שיתוף פעולה עם The Fashion Kitty Cat. סרטוני שיתופי פעולה ביוטיוב של פעם, זה היה
שאתה לא נפגש עם הבן אדם, שאתה כאילו אומר, אוקיי, אני עושה שיתוף פעולה עם היוטיובר הזה, ואנחנו עושים את הסרטון על איזשהו נושא שבחרתם. זה חייב להיות על אותו נושא, או משהו דומה, או סתם אתה פשוט אומר את השם שלו, וזה כאילו סוג של כזה קידום אחד לשני. זאת יוטיוברית שאני מאוד אהבתי, היום היא לא מפעילה, אבל אני כן שומרת איתה על קשר מדי פעם, אנחנו מדברות. ומי שצדקה בפינת הוולוגמס שלנו, נעמה! מעניין מה שימח אותי באותה תקופה. עכשיו מה שמשמח אותי זה נטפליקס ואוכל. סושי, ספציפית. שלום. שלום. נו, איך יצא? מוזר. מושלם. נכון, מגניב לצלם עם זה? נכון. אם אהבתם את הסטייל ולוג הזה ותרצו שאני אעשה עוד כאלה, אז תכתבו לי. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ללחוץ על לייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו פיצה. וואי, איזה מהר, כאילו אמרת את כל המשפטים כמו שצריך. אני כבר מיומן. מהמם. אז אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש.